נו, איך מתקדם לכם החופש הגדול? אתם יודעים שאנחנו כבר לקראת הסוף? בחופש אנחנו רוצים לעשות כל מיני הפעלות עם הילדים שלנו. הרבה אנחנו עושים בחוץ, אבל אני רוצה להציע משהו לעשות פה בבית, ולא סתם בבית, כאן במטבח. בואו נכין יחד עם הילדים שלנו פיצות. זה גם כיף להכין וגם כיף לאכול. הרבה אנשים לא עושים שמרים בקיץ, ואני חושבת שזה טעות, כי דווקא בקיץ כל ההטבחה הולכת הרבה יותר מהר, ומבחינת הילדים שלכם אתם מכינים להם בצק ויהיה להם כיף לשחק עם זה. אז מי שאוהב לעשות בצק שמרים, תכינו ישר כבר כמות כפולה, תשמרו לכם שקית במקפיא לאחר כך. אנחנו נכין כמות שתתאים לנו לשתי פיצות משפחתיות. לתוך קערת המיקסר שלי אני מכניסה 0.5 קילו קמח, כמובן קמח לבן רגיל, לא תופח. אני שמה 0.5 שקית של שמרים, אפשר גם להשתמש בקובייה, ואז גם תשתמשו רק בחצי. אני מוסיפה מים חמימים, מעט סוכר, ועכשיו נתחיל ללוש. נתחיל תמיד על מהירות איטית. בהדרגה נגביר את המהירות. בשלב הזה שיש לי מין סמרטוטי בצק, עכשיו אני מכניסה שמן זית ונוסיף מעט מלח. נמשיך להפעיל. כשמתחיל להיווצר כדור, תורידו קצת את המהירות, פשוט ככה תשמעו על המנוע של המיקסר שלכם. ככל שתיתנו לו יותר זמן לישה, ככה יתפתח הגלוטן ויהיה לכם בצק שמרים יותר טוב ויותר נעים. לחילופין, אפשר להעביר את הבצק למשטח שלי, כמובן למשטח מקומח, ולתת לו כמה לישות ביד. כשלשים בצק שמרים, חשוב לקחת פינה, להכניס אותה למרכז ולדחוף אותה פנימה. לתת סיבוב וללוש בצורה הזאת. עכשיו את הבצק הנחמד הזה אני אעביר לקערה גדולה וניתן לו קצת לתפוח. אני רוצה שהוא יכפיל את נפחו ואז אנחנו נמשיך. כמו שאתם רואים, הבצק עלה ותפח והכפיל את נפחו. אני מורידה את האוויר. מהכמות בצק שלנו יש מספיק להכין שתי פיצות משפחתיות. יש לי כאן מעט קמח. עכשיו אתם יכולים לרדד עם הארוך או לפתוח בידיים. טוב להרים את הבצק מדי פעם, להפוך אותו. אני משתמשת להכנת פיצות כאלה בתבניות מהסוג הזה. אלה תבניות שהן בכוונה עם חורים. אם אין לכם לא את זה ולא את זה, הטיפ שלי הוא קחו תבנית אלומיניום, ובעזרת מזלג פשוט תדקרו הרבה מאוד חורים. למה אני צריכה את החורים האלה? כי אני רוצה שהבצק יקבל אפייה גם מלמטה. אני מניחה את הבצק על התבנית, פשוט מותחת את הבצק מסביב סביב. אם יש לי עודפים, פשוט יכולה לקרוע, לעשות השלמות איפה שנהיה לי חור. אני אתן עכשיו לבצק הזה רגע לנוח, בינתיים הוא כמובן גם קצת יתפח, ועכשיו נכין לנו את הרוטב. נכין את רוטב העגבניות שלנו. אל תוך כלי גדול, אני שמה קופסת עגבניות מרוסקות, ואלה במקרה אפילו כבר מטובלות עם קצת שום. אל הרוטב עגבניות, אני מוסיפה לקט של תבלינים איטלקיים. כמובן פלפל שחור, מעט מלח. אני אוהבת שום, אז אנחנו נוסיף שום. נערבב את הרוטב. הרוטב שלי מוכן. נכין עכשיו עוד כמה תוספות לקשט בהם את הפיצה מלמעלה. אני כבר פרסתי את הבצל ואת העגבניות. כל מה שנשאר לי עוד לפרוס עכשיו זה את הפטריות. יש לי פה פטריות שמפיניון טריות. אוקיי, בוא ניגש להכין את הפיצה שלנו. אל הבצק, אני מורחת קודם כל קצת רוטב עגבניות. נפזר עכשיו על הפיצה תערובת של גבינות, גם פתיתי עמק וגם פתיתי פרמזן. עוד תוספת מאוד כיפית על הפיצה זה טבעות קטנות של גבינת מוצרלה. נשים קצת בצל, את הפטריות שפרסנו. נוסיף עכשיו קצת צבע אדום. יש לי כאן פלפל אדום, כמה פרוסות בשרניות של עגבניה. מי שאוהב זיתים, אסור לוותר. כמה עשבי טיבול טריים. טיפלה, טיפלה, רוזמרין. ולסיום, להקרמה העליונה, אני שמה עוד קצת מהגבינות שלי. איזה פיצה שמחה יצא לנו, אה? אוקיי, כמובן, חיממנו תנור מראש. 200-250 מעלות. את הפיצה הזאת אנחנו נכניס למרכז התנור, נכניס ומהר נסגור את הדלת, כדי שלא יברח החום מהתנור. היא צריכה להפות בין 15 ל-20 דקות. אתם צריכים לראות שהבצק נהיה אפוי מסביב, הגבינה מבעבעת והירקות לא נשרפים. איזה כיף, הריח הזה של אפייה ביתית ולא סתם אפייה של פיצה. מהר מהר תקראו למי שאנחנו אוהבים לשולחן, יש פיצה!